של חלב, כשרות החלב, ואחר כך אנחנו נעבור לפתיחה לנושא אחר. נזכיר ככה שאנחנו דיברנו על כשרות החלב. רגע, שנייה. אם מישהו יש לו דף רק מצד אחד, תחזירו אותם. זה המקור, אז תחזירו אותם לפה. זהו. כשרות החלב. דיברנו על כך, על חלב של בהמה טמאה, שהיא כמובן אסורה. דיברנו על כך שיש לנו חלב של בהמה טרפה, שגם החלב הזה אסור. דיברנו על חלב שנחלה בשבת, מהבעייתיות שיש בו. ודיברנו על חלב נוכרי. חלב נוכרי, הזכרנו שחכמים גזרו לא לשתות חלב שחלב אותו גוי בלי שישראל ראה אותו, מחשש שמא הגוי ערבב חלב טמא בתוך החלב טהור. אם ישראל יכול לראות, בזמן שהוא יושב, הגמרא אומרת, אם ישראל, בזמן שהוא יושב, הוא לא רואה, אבל בזמן שהוא עומד הוא כן רואה, אז יש פה לגוי מירטט, הגוי מפחד לערבב את החלב הטמא בתוך החלב הטהור, ולכן הדבר הזה הוא מותר. מתוך זה יצאנו לשאלה, האם חלב נוכרי בימינו מותר או אסור? והשאלה היא, בימינו, כיוון שבימינו אנחנו בטוחים שלא מערבבים חלב טמא בתוך החלב הטהור. למה אנחנו בטוחים? בכמה סיבות. בין היתר, בגלל שאסור לערבב חלב טמא בחלב טהור, וגם חלב הטמא הוא הרבה יותר יקר מחלב הטהור, וגם אופן החליבה היום שונה ממה שהיה פעם. אז היום שיש לנו חלב שהוא חלב של פרה, ב-100% אנחנו יכולים לדעת שזה חלב פרה. השאלה היא האם במקרה כזה מותר לנו לשתות אותו. והשאלה היא האם הגזרה שחכמים גזרו, חלב נוכרי, האם הגזרה היא גזרה ש... היא עומדת בפני עצמה. כלומר, הסיבה שחכמים גזרו, אולי מחשש שמא הגוי יערבב חלב טמא, אבל אחרי שחכמים גזרו, אז הם גזרו, ואין בית דין יכול לבטל דברי בית דין חברו, אלא אם כן גדול ממנו בחוכמה או במניין. ולכן הגזרה גם היום שייכת, או שנאמר שהגזרה היא תלויה בסיבה, וכיוון שבטל הסיבה, בטלה הגזרה. ראינו בזה מחלוקת בין הרדב"ז לבין החת"ם סופר, ויש עוד כמובן שנחלקו בדבר הזה, בשאלה העקרונית הזאת, האם זו גזרה שעומד בפני עצמה, או שזו גזרה שקשורה לסיבה. זה דיברנו לגבי חלב נוכרי. אחר כך, בשיעור שבוע שעבר, דיברנו לגבי גבינות של נוכרי. גבינות של נוכרי, גבינה שגוי עשה אותה, אין ספק שמדובר פה שהוא עשה אותה מחלב טהור, כיוון שחלב טמא איננו עומד, כלומר לא נעשה גבינה. ואז מה הסיבה, מדוע החכמים אסרו את הגבינות האלו? הגמרא מביאה כמה וכמה סיבות. סיבה אחת, שמא העמידו את זה בקיבה של בהמה טרפה, או באור של בהמה נבלה, או מחשש ניכור, כלומר גילוי של נחשים, ויש עוד ועוד סיבות, בגלל שמושכים את זה בשומן חזיר, כל מיני סיבות. אז יש סיבה, חכמים גזרו לא לאכול גבינה של גוי. והתוספות אומר שחכמי נורבנה, התירו כבר לאכול גבינה של גוי, אם אנחנו בטוחים שהעמידו את הגבינה הזאת בצמחים. כלומר, לא בדבר של איסור, אלא בדבר של היתר. אם העמידו את הגבינה בדבר של היתר, אז כבר בתוספות מופיע שנהגו במקום מסוים, נורבנה, לאכול גבינות של נוכרי. ואחר כך ראינו בזה עוד פעם אותה שאלה שראינו לגבי חלב נוכרי, אותה שאלה מעניינת, האם גבינות נוכרי זו גזרה שעומדת בפני עצמה, או שהיא קשורה לטעם. כלומר, אם אני יש לי היום גבינה, ואני בטוח שהגבינה הזאת נעשתה על ידי יהודי, סליחה, היא נעשתה על ידי חומרים כשרים. יש לי פה גבינה, ואני בטוח שנעשתה על ידי חומרים כשרים. השאלה היא, האם מותר לי לאכול את הגבינה הזאת או אסור? אז לכאורה, בתוספות, משמע שמותר. כי הגזרה קשורה לסיבה. ואם בטלה הסיבה, בטלה הגזרה. לעומת זאת, רוב רובם של הראשונים אומרים לגבי גבינות שהגזרה היא גזרה בפני עצמה. אמנם הסיבה לגזרה הייתה מכל מיני חששות שמא העמידו את זה באור כבת נבלה או כל מיני סיבות נוספות, אבל אחרי שגזרו, גזרו. ולכן נפסק גם בשולחן ערוך, גם ברמב"ם בשולחן ערוך, שאסור לנו לאכול גבינות של גויים. גם אם אנחנו בטוחים שבגבינה הזאת לא מעורבבים חומרים של איסור. ככה נפסק להלכה. מה שאין כן, לגבי חלב לא נפסק ככה בצורה ברורה. לגבי גבינה נפסק ככה בצורה ברורה.
ראינו את התשובה של הרב משה פיינשטיין, שהוא טוען, הוא אומר דבר מעניין, הוא אומר שכל הגזרה היא רק בגבינות שצריכים להעמיד אותה. כלומר, כדי לעשות את הגבינה צריכים להרבב חומר כדי להעמיד אותה, שזה הגבינות הקשות. אבל הוא אומר, אבל גבינה כמו קוטש וגבינה לבנה, שהיא עומדת גם בפני עצמה, זאת אומרת שאם אנחנו נשאיר אותה בשמש, היא תהפך להיות גבינה גם בפני עצמה, אז ממילא לא שייך פה כל הגזרה, כי כל הגזרה התחילה בנקודה שיש חשש שמא אני ארבב חלב טמא, אבל כיוון שאני לא מערבב חלב טמא, אז ממילא הגבינה הזאת היא מותרת. עכשיו, אבל פה יש אבל שאלה מעניינת, שאיך עושים את הגבינה? את הגבינה הזאת עושים הרי מחלב, והחלב כבר נעשה. החלב, אם הייתי מביא לי פה חלב, כבר הייתי עושה אותו, מדין חלב נוכרי. אז אף על פי שעכשיו החלב נעשה ועשו אותו גבינה, אז איך אני יכול לבוא להתיר את הגבינה הזאת? וככה הרי מה פוסק? הרי מה פוסק שאם יש לי חלב, חלב שחלבו גוי ולא ישראל לא ראה, ועשו ממנו גבינה, אז בדיעבד, אם אני יודע שהגבינה היא כשרה, ישראל ראה שהיהודי עשה את הגבינה, שהגוי עשה את הגבינה, אז מותר לאכול בדיעבד את הגבינה. למה? הרי מקודם החלב נאסר. את החלב הוא אוסר, את הגבינה הוא מתיר. למה? כי הגבינה שנעשית, ברור שאין פה חלב טמא. ולכן, אם אנחנו יודעים שהגוי חלב את החלב בשביל גבינה, ממילא הרמ"א מתיר את זה בדיעבד. ראינו שהשך אומר שגזירת חלב, גבינת נוכרי, היא לא קשורה לכך שהישראל יראה או לא יראה. כי גם אם אני רואה את החליבה, ואני רואה את עשיית הגבינה, גם כן זה אסור לי. למה זה אסור לי? כי הגזירה הייתה לא לאכול גבינה שעשה אותו גוי. רק אם היהודי יעשה את הגבינה ממש, זה יהיה מותר. אבל אם הגוי יעשה את הגבינה, אפילו שהיהודי ראה בדיוק מה הוא מכניס בפנים, יש משגיח שראה בדיוק מה הכניסו בפנים, עדיין לפי השח זה עדיין בגדר גזירת גבינת נוכרי. טוב, עד כאן ראינו, ועכשיו אנחנו צריכים לראות את הנקודה האחרונה, שהיא לגבי אבקת חלב, ואז בסוף נאמר דעתנו לגבי הנושא הזה באופן כללי. אז לגבי אבקת חלב, אני כבר חילקתי לכם את הדפים האלו, בשבוע שעבר, שיש שם את הגבי אבקת חלב. מה זה אבקת חלב? אבקת חלב זה בעצם חלב שמייבשים אותו. זה חלב שמייבשים אותו והופך להיות אבקה. עושים את זה בגלל שיש לנו הרבה פעמים עודפי חלב, ו... אין מה לעשות עם כל החלב הטרי, הוא גם יכול להתקלקל, אלא אם כן נשמור אותו בקירור מתאים וכדומה, אז מייבשים אותו, תהליך באבקת חלב משתמשים בכל מיני מוצרים של אפייה, של ממתקים, משתמשים באבקת חלב. היסוד למתירים אבקת חלב זה הפסק בשולחן ערוך, שחמאה של גויים אין מוכרים לאנשי המקום שנוהגים בו אתר. כלומר, חמאה של גויים, זה דף שחילקתי שבוע שעבר, חמאה של גויים, אז במקומות שנהגו באתר אין מוכרים. למה? כי מה זה החמאה? החמאה זה שומן טבעי שצף מעל גבי החלב, היו מלקטים אותו, וזה החמאה. שמעתי מהרב אליהו שהוא יותר חמאה מכל העולם. על מה אנחנו מדברים עכשיו? לא, כי לפעמים הם חושבים שזה בסדר, אבל... לא חושבים כמו צודקים. אבל חמאה באופן פשוט, זה שומן של חלב, באופן טבעי, צף למעלה, מלקטים אותו, וזה החמאה. עכשיו, למה מותר? למה? כי החמאה... היא לא הייתה חלק מהחלב, היא צפה מעל החלב, וודאי וודאי שיש בה רק חלב כשר, כי חלב שבהמת מאה לא הופך להיות חמאה, כמו שהוא לא הופך להיות גבינה. אמנם השולחן ערוך לא פוסק לא בצורה פשוטה, הוא כותב ככה, חמאה של עובדי כוכבים אין מוכרים לאנשי המקום שנוהגים בו יתר, ואם רוב בני המקום נוהגים איסור אין לשנות, ובמקום שאין מנהג
אם בישלה עד שהלכו צחצוחי החלב, כלומר שלא, אין סיכוי שנשאר שם שאירות של חלב, מותרת. אומר הרמ"א, וגם מותר לבשלה לכתחילה כדי שילכו צחצוחי החלב, זה מה שעושים. אתה אמרת פה שבאופן פשוט שמעת שמותרים לאכול חמאה בכל מקום. זה לא מדויק. היום תהליך עשיית החמאה הוא לא כמו שהיה פעם, שהיו רק מלקטים את השומן מעל גבי, מעל גבי החלב. היום את החמאה הופכים, גם חלק מתהליך עשיית הגבינה אפשר לעשות חמאה, אתה מבין? זאת אומרת, החמאה היום זה משהו גם שהופכים אותו גם בתהליכים מסוימים של עיבוד החלב, הופכים אותו לחמאה. אז לכן, אם אני אומר שהחלב נאסר, אז יכול להיות שגם החמאה היום נאסרת. מה שפעם השולחן ערוך התיר את החמאה, כי זה היה באופן טבעי לא חלק מהחלב, זה היה צף מעל גבי החלב, ואת זה היו מלקטים והופכים את זה לחמאה. נכון, אבל גם היום בהרבה מקומות נוהגים לאכול חמאה, אם אנחנו בטוחים שלא ירבבו בזה חומרים של איסור, נוהגים לאכול חמאה של גויים. אבל עוד פעם, בתנאי שאנחנו בטוחים שלא ירבבו בזה חלקים של איסור. זה חמאה של גויים. אז מה ראינו? חלב, לגבי חלב יש מחלוקת האם היום מותר או אסור. לגבי גבינה, רוב הפוסקים אמרו שאסור. לגבי חמאה, אמרנו שמותר. עכשיו השאלה היא מה לגבי אבקת חלב. אז אומר שוט הר צבי, הרב צבי פסח פרנק, רבה של ירושלים, הבאת לכם את התשובה ביורה דעה, סימן קוף ג', אומר, נשאלתי על דעת אבקת חלב הבאה מאמריקה ונעשה בבית חרושת שלהם מחלב שנחלב ואין ישראל רואהו, אם זה קשה לאכילה או לא. ככה הוא שואל. אז הוא אומר, ולכאורה לפי הרמב״ם שכתב בשם מקצת הגאוני המתירים חמאה של גויים, זה לא גזרו על חמאה, נראית בגזרתם על הגבינה לא נכללו כל תוצרת החלב. אלא אמרינה נדווקא גבינה דגזרו, גזרו. ואין למדים מזה על שאר דברים הנעשים מחלב. וכן, כשם שאין חמאה בכלל הגזרה, הוא הדין נמי אבקת חלב. הוא רוצה להגיד דבר קצת מוזר. עוד נגיד לכם גם למה זה, למה זה קצת מוזר. הוא רוצה לומר שהגזרה היא לא הייתה גזרה על כל מוצרי החלב של הגוי. כמו שאנחנו רואים שהחמאה הותרה. גבינה אסרו, חמאה התירו. זאת אומרת שדבר, מה שאסרו, אסרו. מה שלא אסרו, לא אסרו. לכן הוא אומר, כמו שאת הגבינה שאסרו, אז אנחנו משאירים את הגזרה, ואת החמאה אנחנו מתירים, אז הוא אומר, אבקת חלב, לא גזרו. עכשיו, למה לא גזרו? כי לא היה בימיהם אבקת חלב. בימיהם לא הייתה אפשרות לייבש את החלב בצורה כזאת, כמו שאנחנו מייבשים היום, ולעשות אבקת חלב. אבל לא גזרו. כיוון שלא גזרו, אומר הר צבי שזה מותר. למה אני אומר שהתשובה, למה אני אומר שהתחילת התשובה היא מוזרה? כיוון שזה לא דומה. החמאה היא חלק שמופרד מהחלב. הוא צף. ואותו אנחנו מלקטים מעל החלב. אבל את החלב, החלב הרי נאסר. אם החלב נאסר, אז זה שאני מייבש אותו, מה עשיתי בו? איך אני פתאום הופך אותו ליתר? החלב נאסר, לקחתי אותו ויבשתי אותו. אז מה, איך אני פתאום יכול להתיר אותו? הוא אומר ככה, ועבדה בגבינה של נוכרים, אסרינן, גם כשהיא מידה בעשבים או בפרחים, וגם כשידוע שאין בה שום תערובת איסו, מכל מקום, אם הגבינה נעשית על ידי גוי אסורה, אין הנידון דומה, דדאי, גבינה שנאסרה במניין, שייך לומר, זה לא פלוג ואסורה. אבל אבקת חלב לא הייתה בכלל הגזרה, שהרי לא, לא גבינה היא, זה לא גבינה, לכן אני רוצה לומר לו להגיד שמותר. אחר כך הוא אומר, והם בתשובת חתם סופר, דמדבריו נמצינו למדים, דגזרת חלב, אף אם תרצה לומר שנאסרה במניין, מכל מקום כשנשתנה ביד הגוי, פקע איסור עד החלב. ואם עשה ממנה גבינה, זוהי גזרה שנייה. אם כן, יש לדון על המתירים חמאה של גויים, שכבר משום דכבר נשתנה מחלב בצורה אחרת. והוא הדין אבקת חלב, דמחמת שינוי זה מחלב לאבקה, הרי גזרת החלב פקעה ממנה, ובגזרת הגבינה לא נכללת. דהרי לאו גבינה היא כמו חמאה. וממלת דשריה היא לכלת ישראל. כלומר, רוצה לו לומר ככה, הכוחה שלו, שאם לקחתי גבינה של גוי, היא גזרה חדשה. למה בעצם אנחנו צריכים לגזור גזרה חדשה? חלב של גוי נאסר, אז גם גבינה נאסרת. למה אנחנו צריכים לגזור גזרה מיוחדת על הגבינה? אלא, מפה יש ראייה, שאם לקחתי את החלב ושיניתי את הצורה שלו, והפכתי אותו לגבינה, אז הגזרה הראשונה בטלה. ועכשיו יש גזרה חדשה. עכשיו יש גזרה חדשה. אותו דבר הוא אומר, החלב היה בכלל הגזרה. שיניתי את החלב,
יש פה מוצר חדש, עליו לא חלה הגזרה. תשובתו, אני אפר תחת כפות רגליו, אבל תשובתו מאוד מוזרה, מכמה סיבות. קודם כל, גבינה של גוי שנאסרה, יכול להיות שהיא נאסרה גם אם היא נאסתה מחלב ישראל. כלומר, למה היו צריכים גזרה מיוחדת? שאומרת, בעצם, הגזרה היא גזרה נפרדת, כי גם אם היהודי ראה את עשיית, את החליבה, עדיין, אם הגוי עשה את הגבינה, היא נאסרת. לכן יש פה שתי גזרות. יש פה גזרה אחת על החלב וגזרה אחת על הגבינה. שני דברים נפרדים. דבר נוסף, אתה לא יכול להשוות, כלומר, גבינה של גוי, שאם גוי עשה הגבינה, למה אני אומר שצריך גזרה מיוחדת? כי אני בטוח שאין פה תערובת של חלב תמה. אבל באבקת חלב, אם נגיד, לקחתי חלב תמה וחלב טהור, ואני מייבש אותם, זה יעשה אבקת חלב או לא יעשה? זה יעשה. אז זה לא דומה לגבינה. כי בגבינה אני יכול לומר שכיוון שהגוי עשה גבינה, אז ממילא אין סיכוי שהוא ירבב חלב תמה. למה? כי הכל, בעצם הוא לא ירבב, כי הכל יצא. אבל לגבי אבקת חלב, למה? כלומר, יש לי פה חלב שהוא אסור. ואני לוקח את החלב הזה ומייבש אותו. מה פתאום שהוא יהיה מותר? מה, בגלל שהוא ישינה את הצורה שלו יהיה מותר? זה לא דומה לגבינה. בגבינה אני בטוח שהחלב התמה יצא. ולא רק זה, אני בטוח שאם הגוי חלב את החלב בשביל לעשות גבינה, הוא לא ירבב חלב תמה. אבל איך אני יכול להגיד אותו דבר גם לגבי אבקת חלב? לכן, תשובתו של הר הצבי הוא מאוד מוזרה, אבל הר הצבי כתב, ולא רק הוא כתב ככה, יש עוד פוסקים שכתבו, שאבקת חלב לא הייתה בכלל הגזרה. טוב, איך צריך לנהוג הלכה למעשה? קודם כל, מבחינת הכשרות בארץ. הרבנות הראשית לא נותנת כשרות לחלב גוי שהוא חלב ניגר. כלומר, אם מישהו ירצה לייבא חלב מכל מדינה, רוצה לייבא חלב, לא יקבל כשרות של הרבנות הראשית, שמחלקת היבוא. לגבי אבקת חלב, מקבל כשרות של כשרות רגילה ולא מהדרין. כי אבקת חלב, כפי שראינו, יש מתירים. החלב, גם חלב ראינו שיש מתירים, אבל חלב ניגר, רוב אוסרים, ולכן אנחנו לא נותנים כשרות. בחוץ לארץ, רבנויות בחוץ לארץ, נותנות כשרות. גם לחלב ניגר וגם לגבינות, כמו שאמרנו, לגבינות קלות, קוטש וגבינה לבנה, הוא בטח שנותן כשרות גם לאבקת חלב. נכון, כשרות רגילה ולא למהדרין, אבל נותנים. עכשיו השאלה היא, לגבי יהודים כמוכם שיושבים בארץ הקודש, איך צריכים לנהוג לגבי שימוש בממתקים שכתוב שם הכיל חלב נוכרי? בעצם, אם אתם תגידו לי מסברה, לכאורה צריך להקל. למה? כי ראינו לגבי חלב נוכרי שיש מקילים. ראינו לגבי חלב נוכרי סברות אמיתיות להקל. נכון, מחלוקת גדולה האם זה גזרה שעומדת בפני עצמה או שזה גזרה שתלויה בסיבה. דרך אגב, להזכיר את הרב פיינשטיין, שהרב פיינשטיין אומר שגם אם זה גזרה שעומדת בפני עצמה, אבל היא לא שייכת היום. למה? כי ראינו שחכמים התירו ברגע שהגוי מפחד, שאם היהודי יעמוד וירבב חלב, אז הגוי מפחד, יש לה מרתת. אז היום גם כן יש מרתת. נכון? זה לא אותו מרתת שמוזכר בגמרא, אבל גם היום יש מרתת. אפילו יותר. אז אם כך, לפי הרב פיינשטיין, בכלל חלב, גם אם נגיד שהגזרה היא גזרה היום, לא שייכת, הגזרה היום מתירה את הדבר. המציאות היום מתירה את הדבר. וגם לגבי אבקת חלב נוכרי, יש מחלוקת ויש הרבה פוסקים שהתירו. אז אם אנחנו מצרפים את זה ואת זה ואת זה, אז עם אלה, והכל מדובר פה על איסור דרבנן, עם אלה אולי אפשר להתיר. אבל כבר כתב הרב אליהו, זכר צדיק לברכה, שאומר שהיום בארץ כל השאלה היא רק לגבי ממתקים. היא לא שאלה לגבי חלב או גבינה, שזה מוצרי יסוד ששואלים בחוץ לארץ, האם מותר להם להשתמש בזה. אלא השאלה היא לגבי שימוש בממתקים. איפה יש לנו אבקת חלב נוכרי היום בארץ? בממתקים. בשוקולדות, בגלידות, בכל מיני קרמים, בזה זה שייך. אז השאלה היא האם אנחנו היום, במיוחד בני תורה, צריכים לבוא ולהקל בנושא הזה של חלב נוכרי. והתשובה היא שלא. אני חושב שיש פה כתרוג גדול למי שמקל. למה? מה הכתרוג?
הקטרוג הוא שאומרים לו, רגע, על מה אתה מקל בעצם? אתה מקל בעצם על האפשרות שלך לאכול ממתקים? זה אל תאכל ממתקים. אז לכן, אם מישהו שואל אותי היום, האם מותר לאכול אבקת חלב נוכרי בארץ? אני אומר לו, לא, אל תאכל. תעדר ואל תאכל. אם מישהו אוכל, אוכל. לא אומר שהוא עושה איסור, חלילה וחס. יש לו הרבה על מי לסמוך. אבל האם צריך לכתחילה שאתה הולך לקנות מוצרי ממתקים שכתוב שם מחיר חלב נוכרי, האם אתה צריך להקפיד על זה? עדיין שאני חושב שמן הראוי שצריך להקפיד על זה. עד כאן כשרות החלב, נתתי לכם סקירה שלמה שכל כשרות החלב, ועכשיו אנחנו נעבור, נתחיל נושא חדש. רגע, אם כן יש שאלות, אז בבקשה, כן. אבל אם אמרנו שם כמעט בין בעיה עם חלב נוכרי, בגלל כל הבדיקות של המעבדות והבריאות, לכאורה גם אין בעיה עם הכת חלב נוכרי. לא הבנתי את השאלה, זה אחת תלוי בשני. אז אם אנחנו אומרים שם כאילו חלב נוכרי מתוך בעיה. מי אומר? הרב פיינשטיין. בסדר, אז אמרתי, הזכרתי את הדעה שאומרת שמי שאומר שיש, ויש הרבה שאומרים שלא. גם הרב פיינשטיין בעצמו הזכיר. שראוי לא להסתמך על הקולה הזאת. הזכרנו את כל הדעות, הזכרנו את כל השיטות. אז בסדר, אתה אומר, אתה אומר את הסברות של אלה שצריכים להקל. יש גם סברות אחרות שאומרות שצריך להחמיר. כן. הרב, מה שרב מוכן אמר, שיבר אמר על חמאה בחול, שזה כאילו חלב נוכרי, אז באמת כל חמאה בחול שקטן כאילו? לא כל חמאה, כמו שאמרתי היום, יש אפשרות לייצר חמאה ומייצרים חמאה, לא רק מהשומן שנמצא על גבי הזה, אלא מתוך החלב עצמו. אז השאלה היא, האם ייצור החמאה זה דומה לגבינה בעצם? אז כמו שאנחנו גוזרים על גבינה, אז גם צריך לגזור על חמאה. היום זה מה שעושים. היום מייצרים את החמאה בתהליך עשיית הגבינות. אתם יודעים הרי שהיום עשיית הגבינות, מה שקורה בתהליך של עשיית הגבינות, יוצאים כל מיני מי חלב, יוצאים כל מיני חומרים מהחלב. היום יודעים להפיק מהחלב את המקסימום. אז כמו שהפעם השומן היה צף וזה היה חמאה, היום אתה יכול להוציא את השומן מעצמו ולעשות חמאה. אז כיוון שאתה היום אתה בעצם עושה את החמאה בצורת עשיית הגבינה, אז כמה שגזרו על הגבינה, אז ממילא החמאה היא אותו דבר, אתה מבין? היום אין כל כך הרבה הבדל בין תעשיית החמאה לבין תעשיית גבינות כאלו ואחרות. מה שלא גזרו, מה שהשולחן ערוך התיר את החמאה, זה חמאה שפורשת מעצמה, כשהיא צפה מעצמה מעל גבי הזה. כן. לגבי מי שנוסע לחול. כן. האם הוא יכול להקל? תלוי לכמה זמן הוא נוסע. שבועיים הוא גדול? תלוי כמה עירת שמיים יש לו. זה נגיד לך גם, אדם שנוסע, עבדך הנאמן נוסע פעם בשנה לכמה זמן, גם בערך לפרק זמן הזה, ואני משתדל להקפיד על זה. אז אני לוקח עליו עמיד מהארץ, כמה קופסאות. וזה באמת פחות טעים ופחות נעים, אבל יש. השאלה היא עוד פעם, כמה אדם רוצה. אם אדם באמת נוסע לזמן ארוך, אז נכון, אז יש אפשרות להקל. אבל אם אדם נוסע לתקופה, במיוחד אם הוא נוסע לטיול, אז אם הוא נוסע לטיול, אז בכלל, מעבר לשאלה אם מותר לנסוע לטיול או לא, אתה רוצה לשאול גם להקל, אתה מבין? אז אולי... אבל יש פה, זה עוד פעם, בשאלה האחרונה, בשורה האחרונה, מי שמקל יש לו הרבה לסמוך. עוד פעם זה... כן. כמו שאמרת, עכשיו עליכם, איך יכול להיות שרב אליהו אמר שזה... לא יודע מה רב אליהו אמר, זה הוא אמר, לא אני אמרתי. כן, הלאה. אנחנו בעצם, איך הגענו לכשרות החלב? התחלנו את השיעורים של הכשרות בכשרות בעלי החיים. דיברנו על דגים, דיברנו על בשר, דיברנו על דגים, דיברנו על ביצים, דיברנו על דם, חלב. דיברנו על כל הדברים הללו, ומתוך זה דיברנו גם על הדברים שיוצאים מתוך החי, שזה החלב. עכשיו אנחנו נעברים לנושא אחר לגמרי, שבעצם הייתי אולי צריך לדבר עליו בשלב יותר מאוחר, כי הוא פה איזשהו גזירת חכמים, יש לנו עוד הרבה הרבה נושאים של כשרות שקשורים לאיסורי דאורייתא, אבל כיוון שיש קשר מסוים בין נושא של חלב נוכרי, לבין הנושא החדש שאנחנו נעסוק בו, אז לכן אני רוצה לעסוק בו, וגם בשבוע הבא נעסוק בנושא הזה ובנושא משנה של זה, ואז נעבור לאיסורים אחרים. אז מה שאני רוצה לעסוק היום זה נושא של
בישולי נוכרים. לתת הקדמה לנושא של בישולי נוכרים. שבוע הבא אנחנו נגמור את הנושא הזה, ובעוד שבועיים נעסוק בנושא של פת נוכרי. עכשיו, בישולי נוכרי ופת נוכרי, אם תסתכלו במשנה שדיתתי לכם בדף של חלב נוכרי, משנה הראשונה, אז המשנה אמרה ככה, אלו דברים של גויים שאין איסורם איסורי הנאה. ככה נפתחה שמה משנה, חלב שחלבו גוי ואין ישראל רואהו, וגם נושא של שלקות ופת ויין. שלקות, פת ויין נאסרו משום בנותיהם. זה נקרא גזירת חתנות. מה הכוונה גזירת חתנות? חכמים, חז"ל, הייתה להם בעיה קשה שהיו צריכים להתמודד איתה, בעיית ההתבוללות. שלצערנו הרב, היא אחת הבעיות הקשות ביותר שיש לעם ישראל בימינו גם אנו. ההתבוללות של גויים מתחתנים עם יהודים, ובכך בעצם מוציאים את המשפחה מכלל עם ישראל. עכשיו, ממה נגרמת ההתבוללות? ההתבוללות נגרמת בגלל שיש חיים משותפים בין יהודי לבין גוי. עכשיו, בארץ ישראל לצערנו הרב, בתקופה האחרונה, נושא ההתבוללות תופס פה נושא חשוב מאוד, כי לצערנו הרב הגיעו לארץ המון אנשים שהם אינם יהודים על פי ההלכה, והם גויים. והם חיים בתוכנו, לומדים באותו בתי ספר שילדינו לומדים, משרתים באותו צבא, ובעצם הופכים להיות ישראלים לכל דבר. ומתי בעצם מתגלה פתאום הבעיה? שהבחור שהכיר בחורה, או בחורה הכיר בחור, זה לא משנה מי הגוי פה ביניהם, ושבי להתחתן, פתאום מתברר שאחד מהם הוא גוי. הוא ישראלי לכל דבר, בכלל לא רואים, אפילו מבטא אין לו. למה הוא גוי? כי אמא שלו גויה. אז צערנו הרב, הדבר הזה הוא בעיה כואבת מאוד גם בחברה הישראלית היום. אבל בחוץ לארץ הדבר הוא לאין ארוך הרבה יותר גדול ובעייתי. והדבר התחיל בעצם בגלות. בגלות, שהיהודים ירדו בגלות והתחילו לחיות בתוך הגויים. והגויים בעצם ניהלו עם היהודים חיי מסחר וחיי לימודים וכדומה וכדומה. ואז עם אלה, כאופן טבעי, יש לנו קשר בין היהודי לבין הגוי. כדי למנוע את מצב ההתבוללות, חכמים גזרו כמה גזרות. אחד מהגזרות, למשל, שלא קשורה להלכות כשרות, קשורה להלכות עירובין, עירוב בשבת. אתם יודעים, אנשים לא יודעים את זה, אבל שחכמים גזרו גזרה, שאם יהודי וגוי גרים בחצר אחת, אסור לעשות עירוב חצרות. אי אפשר לעשות עירוב חצרות אם יהודי וגוי גרים בחצר אחת. אלא אם כן היהודי יזכור את ביתו של הגוי. ואז זה ביתו של היהודי, ואז אפשר לעשות עירוב חצרות. זאת אומרת, מה המטרה? המטרה שהיהודי לא יגור באותו חצר עם הגוי. כי יהודי שגר באותו חצר עם הגוי, זה מה שנקרא מתכון בטוח להתבוללות. יש לו בת יפה, לא יש בן נחמד, וככה זה בעיה. אז זה אחד הדוגמאות שחכמים ניסו בגזרותיהם להתמודד, ולו במעט, עם גזרת ההתבוללות. עכשיו, אם אני יודע שאני לא יכול לטלטל בחצר בשבת בגלל שיש לי גוי, אז אני אשתדל לגור בחצר של יהודים. דרך אגב, הבעיה הזאת היא בעיה שיוצרת לנו היום ספק גדול לגבי כל העירוב שיש לנו בכל הערים. כי אין לנו עיר היום שאין לו גרים שם גויים. ואני עושה עירוב חצרות לכל העיר. איך אני יכול לעשות את זה? הרי יש שם גויים. אז לא נדבר על זה, מה הפתרונות, אבל אז תדעו לכם שזה יוצר ספק גדול לגבי כל כשרות העירוב בכל הערים, לצערנו הרע, במדינת ישראל. אבל הכל שייך לנו, סך הכל. מה? הכל שייך לנו. מה זה שייך לנו? אם יש לך גוי שהוא סרן בצבא, יש לו דירה, מה זה שייך לך? מה? הקרקע עדיין של מדינת ישראל. מה פתאום? יש לו, הוא קנה דירה בטאבו, זה שלו, מה זה של מדינת ישראל? גם ההתנתקות זה הדירה בטאבו. אם אפשר, לפעמים בבית, אפשר. זה צריך חוק מיוחד, אי אפשר, זה לא פשוט. קודם כל, צריך חוק מיוחד של הכנסת, זה לא פשוט בכלל. בסדר, הממשלה יש לה אפשרות לדבר כזה מתי שיהיו? מה? הממשלה יש לה אפשרות מבחינה חוקית לדבר כזה? לפעמים את האנשים בבית שלהם? אם יש חוק מיוחד, אז כן. כן, יש חוק מיוחד. מה? יש כזה חוק. היו בדואים שישבו באמצע העיר כזה, לא יודע, כבר זה 18 שנה בערך,
נו. השנה פינו אותם לראות אותם בבניין דירות כאילו. איפה? ביד, איפה יכול להיות שזה לא היה דירה שלהם. לא, הם התנחלו שם כאילו לפני 20 שנה. בסדר, התנחלו שם זה לא שלהם, התנחלו על קרקע מדינה, אתה יכול להוציא אותם. זה משהו אחר. חזקה. מה? חזקה. אין דבר כזה. אם אתה... אם התנחלת בקרקע מדינה, זה משהו אחר, אבל אם קנית ורשמת את זה בטאבו, זה שלך. יותר מזה, אתם יודעים שיש ערים היום שיש שם שגרירויות או קונסוליות. שגרירויות וקונסוליות זה שטח ריבוני של המדינה, של הקונסוליה של הזה. זאת אומרת, זה לא שטח בכלל של מדינת ישראל. ואסור להיכנס לשם בשום צורה שהיא. אז פה, בקיצור, יש פה שאלות גדולות. לא ניכנס לזה עכשיו, כי זה לא הנושא שלנו. הנושא שלנו בעצם באו חכמים ואמרו, כדי שלא יהיה התבוללות בין יהודי לבין גוי, אסור ליהודי לאכול מאכל שגוי בישל. ואסור ליהודי לאכול לחם שגוי יפה. ואסור ליהודי לשתות יין שגוי נגע בו. אם יהודי לא יאכל את האוכל של הגוי, ממילא... יהיה ניתוק, כיוון שחלק גדול מקרבה שנוצרת בין אנשים היא על בסיס אוכל. אם רוצים לעשות פגישת עסקים בין שני אנשים, לא יושבים סתם ככה במשרד ומדברים בצורה קרה, אלא הולכים, נושאים איזשהו ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, שמים דברים על השולחן, הלב נפתח. באו חכמים ואמרו, אסור ליהודי לאכול מאכל שגוי בישל. גזרה משום בנותיהם. תשאלו אותי הרי, אם היהודי כבר רוצה להתחתן עם הגוי, מה הוא ישמע ל... התשובה היא שאם היהודים היו מקפידים על גזרות חכמים, אז ההקפדה על גזרות חכמים, ממילא תרחיק את היהודי מהגוי. אז זו גזרה משום בנותיהם. כלומר, יש דרך אגב שתי דעות, שתי סיבות, מדוע חכמים גזרו על יהודי לאכול מאכל שגוי בישל. גזרה ראשונה משום בנותיהם, סיבה שנייה, שמא יאכילנו דברים טמאים. שמא הגוי יערבב דברים טמאים בתוך הדברים שניסו. מה נפקמינה? נפקמינה, תסתכלו בדף שיש לפניכם, בעמודה הימנית, בחלק כאילו בקטע השלישי. איסור בישול במומר. מומר, יהודי שאיננו שומע תורה ומצוות, מחלל שבת. האם מותר ליהודי לאכול אוכל שגוי, שחילוני בישל אותו? הייתה לי שאלה כזאת, שאלה מאוד מעניינת, שנה שעברה, במדרשה לבנות בנוב, שאני מלמד שם, הייתה בחורה אחת, חוזרת בתשובה, שהייתה בת של אנשים מאוד מאוד עשירים, אבל האנשים האלו אוכלי נבלות וטרפות למהדרין. הכל יש להם בבית שם, הכל טרף. טרף למהדרין, לא שמדי פעם, טרף למהדרין, במוצר. הם גרים באיזשהו מגדל קומות בתל אביב, קיצור משפחה מאוד עשירה, והם מאוד רצו ללכת לקראת הבת שלהם. כי זה בת שלהם, יש להם שתי ילדות. היא ועוד אחת. שניהם בתהליך, היא חזרה בתשובה, אחותה בתהליך. ואז האמא אומרת לה, תשמעי, אני רוצה לבשל, אני אבשל בשבילך, הנה, קנו כלים, סט כלים, רק בשבילה. סירים, מחבטות, הכל רק בשבילה, בארון מיוחד. כל פעם, האמא קונה בשבילה מוצרים, איפה שהיא אמרה לה, ירקות, חסלת, עופות למהדרין, הכל. והיא באה הביתה מהמדרשה ורוצה לאכול. האמא אומרת לה, הנה, תראי, הנה, זה השקית של העופות, פה הקבלה של הירקות, הכל היא מראה לה, מותר לה לאכול, אסור לה לאכול. שאלה אותי, מותר לי לאכול, אסור לי לאכול, מה תגידו? היא בשתה בכלים שלה? לא, בכלים של הבת. התשובה היא לא פשוטה. האם האמא נאמנת לומר שהיא בישלה באמת בכלים שלה? האם היא נאמנת שלא הכניסה לה איזשהו קצת חמאה כדי לעשות את האוטב יותר טעים? האם האמא נאמנת שהיא באמת השתמשה רק במה שהיא קנתה? היא לא נאמנת. לא. אם היא אמא, אבל לא. מה? היא אמא. אז מה אם היא אמא? האמא נאמנת לבת שלה לגבי כל דבר, כן, אבל האמא פה מזלזלת במה שהבת עושה. היא לא מקבלת מה שהבת עושה, היא חושבת שמה שהבת עושה זה דבר דבילי, דבר ישן, טמטום, איך שלא תקרא לזה. היא דיברה איתי, האמא הזאת, האוזניים שלי נעמדו ככה. כן, היא לא מסכימה עם הבת שלה, אז השאלה היא האמא נאמנת או לא נאמנת. עד אחד נאמן בייסורים, שהוא עד נאמן, אבל היא לא נאמנת. כי הוא חדש עשתה את ההשתדלות שהיא קנתה לכל הכלים. בטח שהיא עשתה את ההשתדלות, כי הבת שלה תלך לה מהבית.
אבל השאלה היא עכשיו אם היא נעימת. התשובה היא לא פשוטה. ולא לא ניכנס פה לתשובה. בכל מקרה תסתכלו, איסור בישול במומר. אומר הפתחי תשובה. המעריד כתב שעיקר הגזרה הייתה משום חתנות. ומטעם זה, כן, בעמודה הימנית, בחלק השלישי. ומטעם זה שרי בבישול של מומר, משום דחתנות ליקה. אין פה בעיה של חתנות. מותר לך להתחתן עם בת של יהודי שאינו שומר תורה מצוות. אז כיוון שאין פה בעיה של חתנות, לכן מותר לך לאכול ממאכל שבישל יהודי שאיננו שומר תורה ומצוות. וטעם נוסף מוזכר בבית יוסף, שמא יאכילנו דברים אסורים. ולפי זה גם בבישול של מומר אסור. דהווה ככופה לכל התורה כולה, ושמא יאכילנו דברים אסורים. ולפי זה הוא הדין מומר לחלל שבת ופרהסיה לכל התורה כולה, דינו כעובד כוכבים ובישולו אסור. כלומר, אתם הולכים בצבא, ובא אליכם חבר, אומר, הנה, תאכלו, הכל כשר, הוא אומר לך, הכל כשר. בבית שלי אוכלים כשר, הוא מחלל שבת, הוא נאמן למר שזה כשר? איך אני אומר, הוא מומר לכל התורה כולה, אז איך הוא נאמן למר שזה כשר? סתם ככה, לגבי הבת הזאת, אז כמו שאתה רצית לומר, אני שאלתי אותה, את מאמינה לאמא שלך? שאלתי אותה אם היא מאמינה לאמא שלה. אז היא אמרה לי כן. אמרתי לה, תשמע, אם את מאמינה לאמא שלך, אז כאן שזה אמא שלך, את יכולה לאכול. אז שאלה אותי, אז יכולה להביא חברה? חברה גם רוצה להביא חברה הביתה. אז כבר זה פה שאלה מורכבת יותר לגבי החברה. כי החברה היא לא אמא שלה. אז אתה מבין, זו שאלה קצת מאוד מאוד בעייתית. קיצור, החיים לא פשוטים. החיים לא פשוטים. השאלה היא כזאת. עכשיו, אם אדם או אם אדם הולך היום למסעדה, ובמסעדה יש שם טבח שלא שומר תורה ומצוות. לפי הטעם פה שמוזכר פה בפתחי תשובה, לכאורה, איך אפשר לאכול? יש חשש שהם יאכלו לנו דברים טמאים. וזו הסיבה השנייה. והתשובה היא, בשביל זה צריך משגיח. המשגיח, תפקידו לדאוג לכך שלא יאכלו לנו דברים טמאים. זה משגיח שעושה את עבודתו נאמנה. זה מה שהוא דואג. שהעבודה במטבח, גם שאותו טבח איננו שומר תורה ומצוות, ואפילו שהוא בחיים הפרטיים שלו אוכל נבלות וטרפות, כיוון שהוא נמצא בתוך מערכת של השגחה מסודרת, אז עם אלה, אז היהודי הזה מוקפד ומשגיחים עליו, ולכן מותר לך לאכול. אז ניגר, הנה סכם, גזרת בישולי נוכרים, שני טעמים נאמרו בה. טעם ראשוני ועיקרי זה משום גזרת חתנות, שהסברתי לכם מה זה גזרת חתנות, וטעם שני זה משום שמא יאכילנו דברים טמאים, והנפקמינה בין שני הטעמים זה במקרה של מומר. דרך אגב, גזירת חתנות היא גזירה כוללת. לא חילקו בין אם הגוי הוא מבוגר או הגוי הוא צעיר, בין אם הגוי יש לו בת יפה או אין לו בת יפה, בין אם יש לו בת בכלל או אין לו בת בכלל, בין אם אתה גבר או אישה עם הבת, אז לא חילקו בזה. זאת אומרת, בכל מקרה אסור. והשאלה היא, לגבי בישולי נוכרים שנעסוק בה בשבוע הבא, שאלה מאוד מאוד קשה היום, כי היום אנשים שמעריכים ימים, אז מביאים להם מטפלים, פיליפינים, פיליפינית, פיליפיני, לטפל בהורים הזקנים שלנו. זה פתרון טוב, שהאבא או האמא נשארים בבית שלהם, ומי שסועד אותם זה הפיליפינית, כי הילדים לא תמיד יכולים לסעוד אותם 24 שעות כמו אותו פיליפיני. אבל מה לעשות? הפיליפינית הזה מבשל. ואיך אפשר לבשל, איך אפשר להסתמך? היהודי הזה, הזקן, שיאריך ימים והגיע לגיל 80-90, כל ימיו הקפיד לאכול כשר. פתאום, לקראת זקנתו, אנחנו מביאים לו את אותו גוי שיסעד אותו, הגוי הזה מבשל לו, ואז הוא אוכל לו כשר. הוא אוכל דברים שאסור לאכול. זו בעיה. אפשר להביא את חדש. מה? אפשר להביא את חדש. מה להביא? כן. הרב, שאלה לגבי העניין של מסעדה. כן. שמא יאכלנו דברים אסורים, המשגיח צריך לתת עליו כל הזמן. לא. מסעדה, אז מסעדה, תלוי איזה מסעדה זאת, ותלוי בנוהלי העבודה של המסעדה. אם יש שם מסעדה שגם בשר וגם חלב, אתה צודק. לא, אבל הוא מעצמו הביא כרך מהבית שלו. אז עוד פעם. המשגיח לא יש שם. נכון. אז שזה צריך שיהיה לו מירטט. משגיח שיוצא ונכנס, יש לה טבח מירטט. נכון? המשגיח צריך להיות מספיק חכם, עם עיניים טובות, לראות מה קורה במטבח. בדרך כלל, הוא לא יביא דברים מהבית להכניס למסעדה. מה פתאום שיביא? בדרך כלל המשגיח צריך להסתכל ברשימת הקניות, מה המוצרים שקנו,
מה החומרים שקנו, לראות, להיות, לפקוח את העיניים, לראות מה נכנס למסעדה, לא נכנס למסעדה, להיות מספיק עירני, ואם המשגיח העירני, אז הוא, לא, אז הוא יכול לשים לב שלא מערבבים שום דבר תמי. כן. מקרה שהיה, הייתי בשרון בירושלים, כשר, הכל אוכלים, ואז הגיע איזה קבצן דתי, הוא הגיע עם שקית כזאת של פרגיות, הוא ביקש מהמוכר, אני לא יכול להכין את זה לאותו קבצן, אני לא יודע, הוא משהו, ביקש מהמוכר, שפשוט יעשה את זה למחבת, עם קצת אבלינים, המוכר נעתר ועשה את זה. האם... בעייתי מאוד. כאילו, אין מה לאכול את זה, אני לא יכול להכין את זה, אין מה לסמוך על הבעלים. נכון. טוב, אנחנו נמשיך את הנושא הזה בשבוע הבא, נראה מה הפתרונות.